הצילו! חטפו אותנו! חבל מטרי הקול שלך, ילד. המרטף הזה אטום לרעשים. באמת אף פעם לא הבנתי מה יש לבן אדם לבלות כל כך הרבה זמן במרטף העינות שלו. בואי נתמקד עכשיו בבית שלך. ובאופן ספציפי, בקיר הנחמד המתקלף עם הציורים מאחורי הטפט. בגלל זה? כל בגלל הקיר הזה? יש שם בטח סודי איך פותחים אותו. אני לא מתכוון לשאול עוד פעם. לירון, אתה יודע על מה הוא מדבר? תחת למיטה שלי, שבלת הרופפת, תחת האשת. אם תפתח את העת, יש כפתור. נחץ עליו, הקיר יזוז. איתן בדירה, אני מפחד שהם יעשו לו משהו. איתן, מגי פה מוסרת דש. היא מאוד מודאגת בקשר אליך. מאמין. כן, גש למיטה של הילד.